את צריכה להיות אחידה עם הצבע. בסדר, זו קצי חבר ראשון של בעל דירה, אז מה זה מחלקה לאמנות בבצלאל? הרבה זמן לא היינו ככה. רגועים אתה מתכוון? התגעגעתי לזה. מה באמת מחוז בגדר בירושלים? לא יודע. עדיין לא החלטתי. זה יכולה להיות אחלה הזדמנות להציג את העבודות שלך. אתה יודע מה יקרה להם? הם יעופו על זה. היי, אני מני. וזה החיים שלי עם מרפד. אין לך בושה, אה? מה, איך ידעת? אל תתאמם לי עכשיו, מה שמת אותי באינטרנט הזה שלך, אה? חכה רגע. קובעי דגנרטים, עוצרים אותי ברחוב, מה זה השטויות האלה? חרה בהיטלר, סוף סוף אנחנו ויראלי! אתה ויראלי, עכשיו תמחק את זה. מה, אני לא מוחק את זה, נראה לך, זה אחר מה שהשגנו עד עכשיו. לא, מה אני... מה זאת אומרת עד עכשיו? כמה כאלה היו? יש עוד כאלה? מה קורה, מאדר פאקר? זה הנלך פה והוא לא ירום. בכל שבוע אני משתדל לעלות לכם סרטון חדש. אם אני לא עסוק מדי עם המנות. If you know what I mean. אם יש לכם דברים מגניביסטים שאתם רוצים שאני אצלם לכם על החיים של הרפדים, אתם ממש מוזמנים לכתוב לי כאן למטה. תעשו סאבסקרייב כמובן. תעשו סאבסקרייב ותשתפו, אה? פיס. מה זה החרא הזה? 17,000 עוקבים חדשים ביום אחד, אתה סלב! לא רוצה להיות סלב, רוצה שתמחק את זה. תתקשר אליהם, תגיד להם שימחקו את זה. איפה עצור קשר פה? מה, זה החיים שלי גם, אתה יודע. לא, זה החיים שלי. אם החיים שלך היו מעניינים, היית עושה סתרה עליך. אבל עשית עליי, בלי שאני אדע, אז עכשיו תמחק את זה. לא מוחק את זה, אתה יודע כמה קשה עבדתי על זה? מה? סבבה. מה אתה עושה? עבדת קשה, לך תגור עם זה לבד בעצמך. עזוב לי, עירד, אני מבקש. אבל אני מבקש... אבל תקשיבי רגע, שנייה, נו, אני מדבר איתך. תמחק, תחזור.